Raphael Matok, interviewer Vivian Romani Den, location Netanya, Israel, date 26 November 1998, project The Last Jews of Libya. This is the only tape for Raphael Matok. Qualsiasi lingua che vuole, l'italiano, l'arabo, quello che è. Tabi Marta Basso. Non c'è una paradita tutta? È fatta a te. Che è per una paradita. Dei britto a tolla. No, c'è il britto a te. Neanche. Sto, soltanto. זה בערך אין הבדלים מה שיש פה בארץ, באותם החגים, מה שאנחנו חוגגים פה, בפרט בשכונות בארץ, אנחנו ממשיכים באותה מסורת שהייתה בידי. זה גם בחגים, גם במאכלים, גם בכל רוב המנהגים שלנו, אנחנו ממשיכים באותה מסורת שהייתה. בנתניה. בנתניה במיוחד, כי יש פה הריכוז הלובי היותר גדול בארץ. החיים היו בלוב, היו... תקופות יותר מאוחרות, אני לא מכיר, כי אני נולדתי יותר מאוחר, אולי ב-29, אז ככה שאני יכול לדעת בתקופת 35-36 וקדימה. אז... פרופוי רבת החומס. חומס. זה לא בתוך חומס, כן. חומס אביצ'ינה. אביצ'ינה, לא, מי כאביצ'ינה, 120, 120 קילומטר. non era una grande città, ma era una bella città. C'erano tanti ebrei a Homs? Erano prima 900. Mm-hmm. Prima anni quando? Quando del 43. Al caso. A Vrulli e Tripoli, io quasi che ho bisogno di 400 persone. A Marciano c'è la spalla a Maximale, c'è la spalla a Maximale. Che abbiamo anche un slavo? הייתה בית כנסת, אחד הבתי כנסת הכי מפוארים בלוב. זה אני יכול לומר. והתמונה שלו נמצאת אצל פדסור זה שאת אמרת לו מעדה. אה, אוקיי. יש לו את בית כנסת. בית כנסת מפואר, זה אחד הבתי כנסת הכי טובים מבחינת בית כנסת. וזה בנה אותו חרפן לנחום בטריפולי. איש טריפולי שהוא היה, היה לו עסקים בחומס, הוא ראה שאין להם בית כנסת, והוא התנדב ובנה להם בית כנסת לתפארת. גם רוב השיש... כן, רוב השיש היה... רוב החומרים הכי... זה הביאו אותם מאיטליה, שיש מיוחד, והייתה שלוש קומות. אבל גודל עצום, רחב, יפה, מעוררת, הכל היה פה. משהו אחד שלה, והטבע הייתה מיוחד. זה לגבי בית הכנסת. האנשים שם בעיר שלנו, בכל טריפולי במיוחד, הם שמרו על הדת ועל המסורת לא באותה פנאטיזם כמו שישנו פה, אלא באותה מסורת שלמדו אותה, שהתפללו, גם שחרית, גם מלחם, גם ערבית, כיבדו את הדת בצורה הכי מסודרת, בלי פנאטיזם. נצלמו הערבי. מאיפה צלמו? זה מסורת, זה שושלת, שושלת. אחד אחרי השני, זה מה שירשו אבותינו. אחד לשני, מה כבר אני יודע, זה מאבא, אני הולך לבית הכנסת. חס מזה, בחומס אצלנו, אנחנו בהתחלה, אני לא מכיר, אבל היו לנו רבנים של קצת מבוגרים, אחד שבא לנו, היה רבי חי גביזון, שהיה בחומס, היה מטריפולי, ובא לחומס, ישב תקופה, ואחרי התקופה שהוא ישב, הייתה לו תקלה עם הממשל במקום, ממשל טריפולי איטלקי, מה הראשון לו של המקום, זה מושל של המקום, ואז הוא הדיח אותו, החזיר אותו ללוב, לטריפולי. אז כשהוא הלך לטריפולי, הבטיח להם שיביא להם אחד מורה רבי מצוין, וזה בא לנו רב זוארץ, בחור צעיר, בשנות 28, אני חושב, הגיע אלינו לחומס, ודרכו באמת הוא בנה לנו
מסגרת לחינוך מיוחד במדינת ישראל. פה היה גם חבר כנסת בסוף, אבל אצלו אנחנו ממש התפתחנו הרבה מאוד, ורכשנו ממנו הרבה ידע והרבה השכלה, והוא גם חזרות שלו הייתה מיוחדת, והקים לנו גם בן יהודה, והיה ציוני נלעד, והייתה לו גם שירה, עברית, היינו שלטנו בעברית יפה מאוד גם בחומס. זה חיים, היינו חיים מאושרים יחסית, אבל המצב הכלכלי הוא לא כל כך היה טוב יותר בחומס. גם בטריפולי עצמה, אני לא מכיר טריפולי טוב, אבל החיים בלוב היו קצת קשים, גם מבחינה כלכלית. כן, קודם כל, גם אצלנו במיוחד, אין, הממשל, הוא לא העסיק פועלים, לא הייתה תעסוקה. זאת אומרת, כמו פה עובדי מדינה, יש פה נגיד כל מיני מוסדות. שם המקסימום שהיו הייתה בתקופה של הבריטים אפילו, לא בתקופה מנדטורית, ולא בתקופת האיטלקים. באיטלקים בכלל לא היו לנו אנשים שהם עבדו תחת הממשל. כולם, כל אחד במקצוע שלו, זה סנדבר, זה ספר, ניסו להרוויח אחד מהשני. החיים היו מאושרים יחסית, נוחים, טובים, אבל מבחינה כלכלית עשירה הם לא היו כל כך עשירים. יש כאלה שבאמת חיו בעוני, ויש כאלה שחיו בינוני, אבל הקהילה גם כן תמיד הייתה מלוכדת, ותמיד עזרו אחד לשני, אז ככה שכולם היו מאושרים. אף על פי כן, שלא הייתה שפע דבר. אבל האנשים היו מסתפקו במה שיש, תמיד טוב להם במה שיש. הם לא התרוננו, תמיד, אפילו בתקופה הכי קשה במלחמת העולם השנייה, היו מצבים קשים, אבל התגברנו על זה בצורה נוחה מאוד, לא חסר לנו, אבל תמיד הסתדרו, היהודים במיוחד, תמיד הסתדרו. הייתי בוכה בזה, דני. היא מבינה, אז היא בוכה, היא מבינה את הכל, מה שזה בוכה, אני אראה לך משהו, אני חושבת שזה עסיק אותו הרבה עליה. אמרת, הסיפורים פוליטאים סנסיבליים. מה שאנחנו אמרנו לך, את רואה, כמו שהוא אומר, את החיים, האנשים הסתפקו במועד, קפה או טל, אתה יודע, אני לא רוצה לשתות. אחרי קפה, אחרי קפה. יש, אני רוצה לשתות, יש את כל. מה רוצה, ככה שאני יכול לענות לך. אז תראה, הנוער שלנו היה נוער ציוני, וחונכנו על ברכי הציונות, היו לנו, היה רב זוארץ, זכרונו לברכה, היה לו קשר גם עם ישראל, היו מקבלים, היו מנויים על עיתונים מישראל. אחי למשל היה מקבל עיתון מישראל לחומס. היו מקבלים, כן, היה לנו קשר גם כן מבחינה זו. העברית הייתה מאוד שגורה לפינו, אנחנו היינו, למדנו העברית עד בוריה שם, בצורה מדוקדקת, בצורה יפה, כל המקצועות העבריים למדנו שם, גם תנ"ך, גם בכל מיני, חוץ מזה נתנו בתקופת האיטלקים. אז היה לנו גם בית ספר איטלקי. רק ליהודים או לכולם? לא, היו לנו גם פעם ליהודים, גם לערבים, גם לנוצרים, אבל פעם, כמה שאני זוכר שאנחנו היינו נפרדים, אני הייתי בתקופה שבה היינו מעורבים יהודים ואיטלקים יחד, אבל אני לא זוכר שהייתי עם ערבים, ערבים לא היינו ביחד, איטלקים וערבים ויהודים היינו ביחד. ולמדנו איטלקים, הבית ספר זה היה עד כיתה חמישית בלבד. לא היה להם תיכון. אומרים שבטריפולי אני חושב שהיה להם משהו יותר קצת, אני לא יודע, אבל אצלנו זה הגבול שלנו, ומי שרצה, הוא יכל רק לעשות לפטנטי, זאת אומרת, הכיתה החמישית חוזר עליה עוד פעם. מוצ'אט או איזה? לא, זה לא מוצ'אט. והיינו, זאת אומרת, מבחינת השכלה, אף על פי כן, גם הרמה שלמרות חמש כיתות, הרמה הייתה גבוהה מאוד, ואנשים היו באמת רכשו להשכלה טובה מאוד. וגם בבית ספר עברי היינו לומדים, גם בבית ספר איטלקי, גם בבית ספר עברי. היינו לומדים אחרי הצהריים בבית ספר עברי, ושם למדנו, אמרתי, את כל המקצועות של העבריים. ובנוסף לזה, היו גם חוגים מסוימים של הצגות, בן יהודה, פעילויות, כל מיני דברים שהם שייכים לציונות. אז ככה שזאת התקופה שאני מכיר אז. אז אמרנו, בתקופת המאורעות אנחנו היחידים
שלא סבלנו, היו מאורעות ב-45, גם ב-48 בטריפולי, בכל טריפוליטניה, חוץ מחומס, חומס דווקא לא נפגע בכלל מהערבים. זה הודות לקצין אחד בריטי, שהוא כנראה שהוא גם ממוצא יהודי, שהוא השתלט על המצב לפני הזמן, והוא עמד בתוקף, הכין את עצמו טוב, ולא נתן לערבים להתקומם. זה המקום היחידי שבערך בכל טריפולי שלא נפגע. היחסים עם הערבים היו לנו יחסים טובים, יחסי שכנות טובה. עם כל זאת שאנחנו היינו גרים אחד על יד השני, ישנם מקומות שהם קרובים אחד לשני, ובכל זאת לא היינו במצב של יחסי שכנות מאוד מאוד. גם במסחר היה מסחר דווקא איתם, הערבים הביאו את הסחורות שלהם, היהודים שלהם נמנו להם איתה בכסף על מנת להכין את החקלאות שלהם או לקנות להם כל מיני צאן או משהו, והם הרוויחו דרכם. ערבים גם נהנו מזה, אבל יהודים נהנו יותר. המנהגים בחגים? אנחנו ממשיכים באותם המנהגים שהיו אז, אותם המנהגים. וכל מנהג הוא נחמד, הוא יפה. בפסח זה ידוע, מה שהם מכינים לפני פסח, קונים את החיטה, ונקים אותה בבית, ומקפידים על הכשרות. ואחר כך הולכים אותה למעבר, לטחון אותה וטוחנים אותה ונקים אותה עד סוף, שומרים את המשמרת התכונה ועושים גם את המים של מיוחדים שקוראים להם את הילה לפני כניסת פסח, ונשים את זה בבית ועושים את הפטירות שאנחנו אומרים עליהם בבית. ומי שלא ידע, היו גם כאלה שהם עשו למעמם, ויש כאלה עם תשלום, יש כאלה בלי תשלום, וכל משפחה שחטה כבש בחגים, בפסח, ואם זה בכיפור גם כן אותו הדבר, יש נוגעניית של התרנגולות וכולי, וכמו שאנחנו נוהגים עד היום, אבל שם אנחנו הולך הרבי שוחט עד לבית של המשפחה, ושוחט להם שם. לא היה מביא, לא הייתה לנו מביא. הייתה גם משחיתה גם העיר, בחוקה, אבל לא לגבי אורחות, רק לגבי בהמות. פרקי סיפור בישראל. פרקי סיפור בישראל, פרקי הציוניזם. אנחנו שאפנו תמיד לישראל. תמיד היה ראש שלנו. אנחנו גם החינוך שקיבלנו כבנה לישראל, גם מבחינה דתית, אנחנו ידענו שבכל מצב תמיד להיות עם חופשי בארצנו, ידענו את כל בשירה, אנחנו המשכנו תמיד תמיד אותה שירה ישראלית. גם השירה שחיבל אותה לזוהר, זכרון ברכה, זה הכל על דרכי הציונות. יש לו את השיר של הדור החדש, זה שיר מאוד יפה, או של פרח החיים, זה שיר שכולו ציונות. דור החדש, דור התחייה, כתב הגולם, כנעיר רב לנוטעות, בימת פליה, קו ושושן הנעיר. צעירים נאמנים שימרו על הדגל, החירות הגאולה היא השעה. אנא תחניצו הקץ לסבב, קדימה, קדימה, לשם ישועה. כל הזמן הוא שר, הוא כל הזמן מביט קדימה לכיוון הארץ. אז ככה רוב השירה שלו היא שירה ציונית, יש לו ספרים שהוא חיבר, ויש לו גם שיר סיור זברה, גם שירים שלו, הוא שלו עצמו. אז יש לו גם את השיר, את הספר ליהדות כלום, גם כן, ספר מאוד... מה זה ספר? לספר, דיברו ליהדות כלום. כן. כאילו ספר? לא, זה זוארץ. יהדות כלום, הרב פרישה זוארץ. שנוסעו אותם. לך אין ליהדות כלום? יש לי גם, חבל לא אמרתי, הייתי מבין לך, יש לי יד בפלו, יש לי גיד מרדכי. גיד מרדכי היה לא. מרדכי זה ספר חשוב. יש לנו לבנים, יש סור זמרה, יש כל מיני. אבל ספר יד בפלו זה של הרב זוהר, שמה, הוא נותן גם את ההיסטוריה, מההתחלה, כלום, מההתחלה, לפני, ועד ימינו. אז אתה
שם כל המנהגים ישנם שם, גם מה שאת רוצית לדעת, כל המנהגים, מה שעושים בחגים. על כל חג יש את המנהג שלו, יש לכם את הכל שם. שר, מחלה ושליבי החתר כאן הוא... חופים מלעד. תראה, הערבים הייתה בסוף. החיים כבר התחילו להיות לא כל כך. התחיל להיות משהו שהוא לא, אבל החלטנו שטוב לנו ללכת לפני הזמן ממה שנשאר. למרות שלא היה לנו, העלייה שלנו לא הייתה פחד בגלל הערבים. העלייה שלנו הייתה שאיפה להגיע לארץ ישראל. C'erano gente che sono stati in Libia fino all'69, fino a Gaddafi. No, non lo conosco. Dalla parte nostra tutti sono arrivati dal 50 fino al 50-51. Sì. Però c'erano gente che... C'erano gente a Tripoli. A Bengasi? A Tripoli città, forse a Bengasi, anche a Bengasi. Mio zio era a Bengasi, a Barcia. Sì. E perché sono stati? Sono state interessanti, diciamo, עסקים, יש להם עסקים שם. אין לא רובן לשם. כן. אלה שנשארו שם, הם נשארו לבעל העסקים שלהם. כן. ואין להם קשה להתפרד גם. אבל ב-67 זה כבר לא הייתה ברירה יותר, אפשר להביא טריפול, אבל נסתנו בכל... אנחנו כבר בשנות ה-50 כבר אין לנו כבר את אחד, כולם עלו ארץ. כולם עלו לטריפולי וטריפולי עלו ארץ. וצ'אנה פואטה שם. כן. איזה פואטה שם. איזה אמר של מנה זה, יש כל מיני... אה, זה הוא פואטה. ודימי כבר כל זה. תגיד לה על זה, על הידיעה מי. לא, זה שירים... שירים לאומיים, זאת אומרת, שירים של מה שקרה, יש לי שירים, נגיד, על... על חייל. על מלחמת, על חיל האוויר, הפעולות שלו בששת הימים, מלחמת ששת הימים, על כל אירוע שהיה, חיברתי שירים. נכון. אבל בערבית, רק בעברית יש לי מכאן עניין. לא, בערבית, נכון, רק בעברית. בעברית, כן, זה צריך. צריך... לא, גם אני יודע. נכון. זה על ששת הימים, חמליל, חיל אוויר, למנינה, מנין יפרופע, אינענה במדינה. אמן. יחלי נאסה, יחלילנה למיראז' וטייסה, לענינה אומה די מן עססה, אולי יחלו לעדו את שם תפינה. קצת קצת כל שכן. חלילנה למיראז' בכל דיקה ענה יחתג' טייסה מעבי קוראז' ואחד מנה אחר מנתזרינה. מין יתרפע לעדול כל פי יתשפע אל מיג וסוחוי להתוופע ולאנטר התחבא פי ירדנה. יום לתנין שעה סתה ג'ל אמר כל חד מנה מתווטה רייסנה וראום למחטה וליוואג'בו כל מתהני עלינו. في ساعات ثلاثة وفوا للعدو طياراتا رياسنا يمشي الشي بتباتا والعربي مهبر زي السرانة في تلت صواعي ناصر يبكي وعيط في الزاعي وين الناسي وين دراعي وين نتاسي ورفيق يا حسيني يخلي دايم يخلي دايم هو اللي خرب سوريا ومصرين هو صرخان جاب من يروشلايم بلاد الجدود بلاد المرقديمة خلينا صرخان حرب عنا في تلت مكان سيناي واليردين والجولان نجي زولا ونجينا ببر طيلة حمرة العين زرقاء والرشد خلف قبرة نطلب من الرب يطول عمره على القبول يعيط قديمة خلينا حلاوير اللي منينا يجي ترفع هنا على المدينة שובר, אני שובר. כל אחד מנקות. רפי מתוק. וואו. קצת שמדוני, על נעדה. לא, לא מפשש. זה יש לי בבית. אני חיברתי את זה, אני רשמתי את זה.
בסדר, קצת, אל תראו את הגרון, מה זה? מה רצית עוד? אנטי פרחת שני, אבל... יש כמה, מה זה? אידי אמין, כל על האידי אמין. יש לה המון, המון. יש גם על אידי אמין, פרולת אינטבה, בעברית, יש חלק ממנו גם בערבית בסוף. לא יודע, לא מבין, כך ענה אידי אמין. לא מבין ולא יודע, דבר שכזה מפתיע, איך כוח צהל הגיע ושחרר החטופים, סימן שאלה. לא מבין ולא ידוע, איך לא נתגלה ומדוע. ההרקוליס זה לא צעצוע ולא תיבת גפרונית. בכל אתר ואתר, העם היהודי נבחר, לא מקם ולא רדאר, לצהל לא מפריעים. לצהל כל הכבוד, החזיר סבנה ללוט, החזיר סבנה ללוט, החזיר אחינו ללוט, בשמחה, בגיל ולאות, ובהדרת מנצחים. כוח צהל מעופף, עד אין טבע, לא עייף, עליהם בן פורת יוסף, בן פורת עליהם. אני חושב שיש עוד בתים שאני... אחר כך יש גם בערבית, שיש צהל, אולי חליק, נבור תדול הנשיק. الله يخلي جيش الصال حتى الوعر عند سهل اللي مشعف العرب الجاهل لو جنبي وزفريك صال يخليك البولة انت اللي منور الدولة خليت روغاندا مشعولة ايدي ادل زي الديك تدعك بس الديك يخلي صال وحبابة بالسيارة وبالدبابة وصلولك حتى لانطابة تقول ضايف في جدان فريك كان بالك ارتفاعها صار مخلين في راحة كل حد يوصل عند الطراحة ومن هارب صار يجي مستعد الله يخليك ومبروك عليك الجيوس هذا خير أنا ما بطلت يش يا بيه دبي أنا دبي أنا كوب أنا كوب يعني هذا كين أنا דבק, כשאני אתרגל, ירדתי ככה, הייתי מביא את זה בכתב, הייתי זה מקורים יותר קל לי, כי אני, גם פה אני דילגתי. לא, זה בסדר עלייה מאוד פוריה בארץ. העדה לא מפורסמת. עלייה טובה מאוד, עלייה הכי... אחת מעליות הטובות. תודה, תודה, נפלא. שקטה, מסתפק במועד, ולא מפורסמת. מכלום עושים משהו. לא, היום כבר פרסים מהם. העדה הוא משהו טובה. אני אמרה, אמרתי לכל. לא בגלל שאני מפעדה, אבל העדה שקטה.